שלום בנות, איזה כיף לראות אתכן. אז העליתי ולוג כי הייתי חייבת, הלכתי לעשות איזושהי גיחה קצרצרה לגאולה והייתי חייבת להראות לכן מה הולך בגאולה ואיזה יופי השעה. 6:20, היא עדיין כאן, יש כאן חושך, כאילו עכשיו השעה 21:00, ואחרי שסגרתי את החנות והיה היום יום ברוך השם מקסים וכיפי ומספק, במיוחד שאתן עושות הזמנות מהאתר כבר על דגמים חדשים שהיום היום היום נכנסו לאתר הבוקר, אז ואתן כבר רכשתם את זה, זה פשוט מרגש. אבל הייתי חייבת לסגור ולהפסיק הכל ולעשות לכם סרטונים שתדעו על איזה דגמים חדשים מדובר. יופי, הנה. אז אנחנו מתחילות, קודם כל נתחיל עם הדגם היפהפי, המטרף הזה שהבטחתי לכם שיש אותו בכחול, בוורוד עתיק ובמוקה. כחול, ורוד עתיק ומוקה, וזה השחור שלו. יש לו מין ניצנוץ, זה שריג משי, הוא חורפי, אבל לא מאוד חם, הוא לא ממש צמר, והוא ממש פרקטי, ויש לו כאילו מראה גם פנסי קצת וגם ספורטיבי בגלל שהוא שריג. אז אני אראה לכם איך אנחנו שמות אותו עכשיו. קודם כל, יש עליי גם מובן את הסטטוס שלנו, ואני עם הבריטון עכשיו. היא מסדרת את הבריטון, הוא לא מאוד מאוד לחוץ, הוא יכול להיות נמוך, הוא יכול להיות גבוה, כל אחת מסדרת את זה איך שהיא אוהבת ורוצה. אז הדגם היפהפה הזה, זה כל כך כיף שלקוחות מגיעות וקונות לסמלה הזו, ולסט הזה, ולחצאית הזאת, ולסרפן הזה, וכאילו לכל הופעה יש לה מטפחת, וזה כל כך עשיר. זה כמו שהולכים לספר ועושים פן וגוונים, וכל פעם משקיעים על תספורת, וככה משקיעים על מטפחת, וזה נראה עשיר ומלכותי. אז זה הדגם היפהפה הזה, הוא יושב ככה, הוא נוח, הוא עשיר, והוא נראה קצת קשירה, בגלל שהעיצוב הזה הוא מאותו בד, כמובן, כמו שאנחנו אוהבות. וגם יש לו מין מראה כזה של כובע קשירה, כי הוא שריג. קצת מזכיר ברטים, אז ככה זה במראה הנמוך, אוקיי? ואני אראה לכם את זה במראה הגבוה. במראה הגבוה, אנחנו שמות את זה בצורה כזאת. הנה. מראה עשיר וממש ממש מלכותי ומלא מלא סטייל. תראו איזה יופי. יופי, אז יש לנו עוד 4 דגמים יפהפיים וחורפיים וגם מתאימים לחג. עכשיו לעלות לכם לאתר, אז תמשיכו לצפות.